יש שופטים מול הטלוויזיה, בא לי לאכול, והתחיר פתאום תפוע, אדום וגדול, מתחשק לי נורא, אך כבר נגמר לי הכל, תפוע, אדום, גדול, וזה הכל, אדום, גדול, וזה הכל. אז בדרך לפניות ראיתי משהו עגול, תפוח מתוק, אדום וגדול, מתחשק לי נורא, לקנות מיד את הכל, תפוע, אדום, גדול, וזה הכל. אבא, אמא, במבה. ראשון על כל לשון אין כמו במבה תמיד נגמר לי ביום ראשון אין כמו במבה לא נותן לא מחרב כי אין תחליף אין כמו במבה אין כמו במבה לא היה כמו לא יהיה כמו ואין כמו במבה אין כמו במבה של אוסם בואו אני אספר לכם את הסיפור של מעוף הדבורה. שבו. האגדה מספרת על הנסיך שהפך לדבורה והתעופף בכל הממלכה ולחטף את האבא שלו, המלך. תקשיבו. אתם שומעים? הכינורות מחכים את צליל זמזום הדבורה. באתי את החתול שלי. זה שהיה לך בהתחלה? כן, החמוד הזה. אל תדאגי, אם הוא הגיע לתזמורת, אני אתן לך חתול מוזיקלי אבל. על מה אתה מדבר? חתול מוזיקלי כמו שלירוי אנדרסון כתב. אני ממשיכה לחפש. טוב. חתול מוזיקלי. נכון, אבל איפה החתול שלי? מה יהיה עם החתול שלי? אני לא מוצאת אותו. יש לך רעיון אחר? חתול אחר? תראה, החתול הזה עושה מיהו, מיהו כך שזה קל לזהות אותו. אתה יודע מה? בוא ננסה את זה עם כולם. שהם יעשו מיהו, מיהו? כן, הכינורות עשו מיהו, נכון? כן. בואו ננסה לשיר את זה. בבקשה. עם התזמורת. בבקשה. La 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 חתול. מאוד חתולי, אגב. מאוד חתולי, כן. אתה שיש לך עוד חתול. יש לי חתול אחר, אבל הפעם זהו חתול רוסי. רוסי? בטח, זה החתול האמריקאי. אבל פרוקופיב, המלחין הרוסי, כתב מוזיקה לחתול ממש ממש. החבר של פטר, מפטר וזאב. תנסה. תראי, זה הולך כך. לא, לא, לא. זה אפילו לא עושה מיהו כמו חתול. בסדר, בגלל שזה מזכיר משהו אחר. אני יודעת מה. את יודעת מה? את ההליכה של החתול. בדיוק, את ההליכה ואת האופי. אם מישהו ילך לפי הצלילים, הוא ילך בדיוק כמו שחתול הולך.
אז קודם שמענו צליל שמחכה את הקול של החיה. עכשיו את האופי של החיה. בסדר, בואו ננסה. בבקשה. שלי. רגע אחד, קודם שמענו את התזמורת מחכה קולות של חיות. אולי אתן יכולות לחכות איזה קול של חיה או של ציפור? קוקייה, הקוקייה של בריטני. במדויק. אתם רואים? סנסן כתב את היצירה הזאת על החברים שלו, שהיו עקשנים וקצת טיפשים.
הוא קרא לה יצירה לבריות עם אוזניים ארוכות. בקיצור, חמורים, רגע אחד, אולי אתה יודע איפה החתול שלי? חמור נשאר חמור. ממש חיכו את הנעירה של החמור. בדיוק ומדויק את קולו של החמור. דבר שלא עזר לי למצוא את החתול שלי. את עדיין מחפשת את החתול? אני מחפשת בכל מקום. יש לי רעיון. כן. אולי ניתן לך רמז, ולפיו תוכלי לדעת איפה לחפש. בסדר, תן לי רמז. תקשיבי טוב טוב. אני מקשיבה. גם הברבורים של צ'ייקובסקי. החתול באגם? אני רוצה לספר לכם על היצירה היפה הזו, האגדה שבעצם נכתבה לבלט אגם הברבורים של צ'ייקובסקי. הנסיכה וחברותיה הושפו על ידי מחשף איום ונורא שהפך אותם במשך היום לברבורים, ורק בלילה הן הפכו לאנושיות. אבל מי שהצליח להסיר את הכישוף הזה היה הנסיך שהתחתן עם הנסיכה. חזר, אבל אני שמעתי שהבוב חיכה את קולו של הברבור. נכון, זה היה רמז למעשה. אז היית באגם? לא, היה שם אפילו חתול אחד. אז יש לי רעיון אחר. אם נגיד לברבורים לרקוד, אז אולי לפי הקצב החתול יבוא ואז תוכלי למצוא אותו. הנה, ארבעה ברבורים יפהפים. בבקשה. אז ניתן להם מוזיקה. שלי באגם? לא שומעת, ראה או לא ראה? לא. אז מה אני אמורה לעשות? את אמורה לשאול אותי עוד רמז. ירוחם, עוד רמז. על מה? איפה החתול שלי? את עדיין עם החתול? כן. מאמא מיה. טוב, אז תני לי לחשוב. באגם היינו? היינו. בתוך התזמורת חיפשנו? חיפשנו. אז אולי נחפש בתוך תערוכת התמונות
מה שמזכיר לנו כמובן את היצירה של מוסורסקי, ויש שם אפרוח, ואיפה שיש אפרוחים יש חתולים. לחפש שם תמונות בתערוכה של מוסורסקי. אני כמעט בטוח. מה את עושה? צבעת. הנה התמונה. זה אפרוח מהתמונה של ארטמן, וארטמן היה חבר של מוסורסקי. מוסורסקי הלך לראות את התערוכה וכל כך התפעל, הוא כתב מוסיקה ל10 מהתמונות היפות שראה שם. אחת מהן האפרוחים. בשבילך. עוד לא, חתולים? לא חתול כזה, כל כך מלא שיער, אבל שתי חתולות מזמרות. מאיפה הפעם? מרוסיה? מאמריקה? לא, הפעם רוסיני דווקא כתב יצירה לשתי חתולות ותזמורת. אני אשמח מאוד לשמוע. Thank you.
מצאנו את החתול שלי, שמענו מוסיקה שמחכה חיות, שמענו מוסיקה שמחכה אופי של חיות, ועכשיו ביחד נחגוג קרנבל של חיות של סן-סאן. בבקשה. את יודעת איך על הוויטמין C שלנו? Thank you.
להיות בדיוק הפתיחה שהיינו צריכים היום. בטח, זאת הפתיחה לאופרה חליל הקסם, וזאת מוזיקה נהדרת שמוצרט כתב לפני למעלה מ-200 שנה, והיא ממשיכה לעשות פלאים וקסמים עד עצם היום הזה. באופרה שלו, מוצרט מספר סיפור על הנסיך טמינו, שיצא להציל את אהובתו הנסיכה פמינה מידיו של הקוסם הרשע זרסטרו. גם הסיפור שלנו היום קשור בעולם הקסמים, והוא מתרחש בחנות צעצועים מיוחדת במינה, אליה נכנס לילה אחד שוליה של קוסם. ואני מציעה שתצטרפו אלינו ותשימו לב מה קורה עם השוליה הזה, משום שהוא הולך לחולל שמות בחנות הרדומה. אבל ניצה, זה לא הסיפור של שוליית הקוסם כפי שכתב אותו דיוקה? בדיוק כך, זה אותו סיפור. השוליה, השוליה שלנו. והשוליה שלנו, כמו ביצירה ששמענו קודם מאת דיוקה, גם כן היה עוזר של קוסם מאוד מאוד מפורסם. אבל החלום שלו היה להיות קוסם בזכות עצמו. אז מה הוא עשה? הוא המציא קסם שבעזרת צלילי מוסיקה הוא יכול להאיר צעצועים וילדים לחיים. קדימה. לא, ירוחם, אתה צריך לנגן משהו פראי, משהו סוער, משהו חזק. משהו פראי, משהו סוער? יכול להיות ריקוד הטרנטלה, כפי שבריטן כתב אותו. מצוין. את יודעת שריקוד הטרנטלה מספר משהו מאוד נחמד. עכביש מאוד מאוד ארסי היה עוקץ אנשים, ונשים, כדי להוציא את הרעל מגופם, היו רוקדים את הריקוד הפראי הזה. מאוד נחמד. Thank you.
השוליה שלנו, חשב, איזה יופי, איך הצלחתי, הקסם הצליח לי. הוא היה כל כך מאושר. הוא היה בטוח, הוא ראה בדמיונו שהוא הופך להיות מלך עולם הקסמים. ואם מלך, אז צריך צבא, כדי שישמור על הממלכה. מיד הוא ניגש אל חיילי העץ, קדימה. הוא ביצע בהם את קסמו. בצלילי המרש המצרי של יוהן שטראוס הוא הצעיד את הצבא החדש שלו בתהלוכה מרהיבה. שלנו חשב לעצמו, איזו מין ממלכה איזו שיש בה רק צבא וחיילים, ממלכה שאין בה ילדים, שמחה בלי שמחה ובלי אור. ומיד ניגש אל בובות הילדים ונזכר בבלס הפרחים מתוך מפתי הגים של צ'רובסקי. גם שם היה נסיך שהצליח להרקיד צעצועים.
שלנו היה ממש בשמיים. הוא היה בטוח שהוא הקוסם הגדול מכולם. אבל אז הוא נתקל בבעיה כשהוא ניסה להעיר בובה קטנה שעמדה במרכז החנות. ניצה, מה קרה לך? מה, היא קפאה במקום? בואו ננסה להעיר אותה, כולם, כולם. זה עדיין לא עזר. חייבים לחשוב על פתרון. חייב להיות משהו? אני יודע מה. אפשר לחשוב על פתרון בדיוק כפי שזה היה בעלילת היצירה אהבת שלושת התפוזים מאת פרוקופייב. שם היה נסיך מאוד מאוד חולה ואיש לא הצליח לרפא אותו. עד שפתאום הגיעה המכשפה, ובאמצעות הכישופים הצליחה להצחיק אותו, והוא הבריא לחלוטין. אז בואו ננסה להצחיק אותה. כולם, לנסות להצחיק את ניצה. גם זה לא עוזר. אז אני אנסה באמצעות התזמורת.
רגע, אנחנו מוחאים כפיים, אבל בעצם זה לא עזר. טוב, השוליה נצטרך לעזוב, אין מה לעשות. אוי! תחזור, תחזור! תנשק אותה שוב. איזה יופי שהתעוררת, כל כך דאגנו לך. נשיקה, נשיקה אחת קטנה הצליחה להעיר את הבובה שנרדמה. אתם רואים? לפעמים נשיקה קטנה ופשוטה היא הקסם הגדול ביותר. אתם רוצים לשמוע את הסוף של האגדה? כן. טוב, אני אספר לכם. כמו בכל האגדות, גם האגדה שלנו מסתיימת בסוף טוב. השוליה הפך לקוסם גדול ומפורסם, והוא החליט לערוך מסיבת משחקים כאן באולפן אצלנו. הוא מזמין את כולכם להצטרף. בבקשה. אבל ניצה, אין לנו מוזיקה למגוע. נכון, מה נעשה? משהו של משחקים, תחשוב. יכול להיות משחקי ילדים מת בזה? מתייע. לילה, תפקחו עין ותראו את הצעצועים שלכם מקפצים ומרקדים בחדר, מיד תבינו שהשוליה ממשיך בתעלוליו. ואולי לילה אחד הוא ייכנס גם לחדר שלכם או לחלומות.